היי לכולם, היום אני אראה לכם את היכולות של האקסטרימר וונדר פרו, דיברנו על זה בסרטונים הקודמים, אני רוצה להראות ולהציג את היכולות שלו בתחום המשחקים. הורדתי למעשה שני משחקים, אנחנו נראה אותם, הורדתי יותר, אנחנו נראה פה רק שני משחקים היום. יש לנו את, טוב זה בראדר, זה נארם, לא חשוב, אני רוצה להראות לכם את האשפלט ואת הפיפה 16. באופן עקרוני אני מאוד מאוד אוהב לשחק בקונסולה או דרך פלייסטיישן שזה הקונסולה שלי או אקסבוקס, אני מאוד אוהב את היכולות ואת העוצמה ואת המהירות, התגובות. ברור שהאקסטרימר הוא לא קונסולה וכנראה גם יהיה לו קשה להגיע ליכולות הקונסולה בגלל משאבי גודל וחומרה, אבל אני חייב להגיד שהתרשמתי, הוא עובד יפה. בואו נראה את זה, תחליטו לבד. ניכנס לאספלט, משחק מכוניות שדורש שהכרטיס מסך יעבוד פה מאוד מאוד קשה, ואני חייב להגיד שהוא עובד קשה ונותן תוצאה טובה. אני כמובן אראה ואעלה פה תמונה, אני משחק עם שלט מוגה, עובד, פשוט תענוג. השלט למעשה מאוד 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 דומה לשלט של האקסבוקס, נראה אותו דבר, מרגיש אותו דבר, אפילו לדעתי שוקלים אותו דבר. בואו נראה איך זה עובד ותחליטו בעצמכם. נראה טוב. חברים, לי זה נראה מצוין, אני לא יודע מה איתכם. שימו לב למהירות, שימו לב לגרפיקה, הרקע, אין קרטועים. כן. שימו לב, עדיין לא נתקע, עובד יפה, עובד חזק, עובד מהר. סך הכל אני חייב להגיד שבשביל מכשיר שהוא לא קונסולה וגם לא, בשביל מכשיר שהוא לא קונסולה בסך הכל נותן לנו פה תוצאות מאוד מאוד טובות. נראה את הפיפה. אני חייב להגיד שקצת בפיפה פחות התרשמתי. יכול להיות שזה קשור לעובדה כמו שאמרתי, המשחקים דרך גיימלופט עברו מיטוב והם רצים ממש חלק וממש יפה, ואתם ראיתם את זה עכשיו. למעשה פיפה של EA גם רץ פה, גם רץ יפה. תזכרו שבאקסטרימר וונדר פרו אנחנו יכולים לחבר עד 6 שלטי מוגה ולשחק. למעשה כמו שכולם משחקים פיפה או פרו, בדרך כלל זה 2 נגד 2 או משהו בסגנון.
סך הכל כמו שאתם רואים, רץ יפה. אוי, נראה טוב, רץ חלק. כמו שאמרתי, אפשר לחבר מהשלט מהוגה עד 6 לקונסולה, או לאקסטרימר בעצם. ובסך הכל נראה טוב, עובד יפה, שימו לב. הופה, טעות. זהו, אלה המשחקים. סך הכל כמו שאתם רואים עובד יפה. אני נהנה. ביי.